שלום לכולם, כאן הוא מזרי. בסרטון הזה אני אראה לכם מלכודת פשוטה, מלכודת דלתות, ואיך אפשר לשפר אותה. ככה זה עובד, אני בטוח שכולם מכירים את המלכודת הזאת. איך מכינים אותה? זה פשוט, שמים פרשו פלייט, ובכיוון שעון שמים דלתות. זה יכול להיות גם דלתות מעץ, זה לא משנה. שמים גג, וזהו. עכשיו, איך יוצרים מלכודת משופרת יותר? שמים פרשו פלייט באזור שרוצים שזה יהיה. ואז בכיוון שעון שמים דלתות. החזיר לחוד, הוא לא יכול לצאת. כל מה שהולכים זה ינעל. כלומר, אפשר לצאת עם גליצ'ים בגלל שאין תקרה. מה צריך עכשיו? רק לשים תקרה פה. זהו, עכשיו שזה מכוסה, אין סיכוי שמישהו יוכל לברוח. אלא אם כן הוא שובר את הדלת. כאן לא מעזרי, שלא שצפיתם.